מצחיק. וכמדי שבוע רבותיי, מחיאות כפיים ליעקב חמו! מה קורה רבי עמי הגדול, רבי עמי? רבי עמי. מה קורה צדיק, איך אתה מרגיש? יופי, התגעגעתי לך, איפה אתה? עבר שבוע לא קל בכלל עבור עלינו, אה? אז רק בשורות טובות לעם ישראל, ורק בעזרת השם, שרוצה לפגוע בנו, אנחנו לא ניתן. ניתן לו בראש, לא ניתן, כן ניתן. בוא, פרשת נוח, השתבח שמו. אז באמת, לפעמים אתה שומע מזג האוויר, ואתה לא מצליח להבין, לפעמים אתה כזה, היום יהיה חם מן הרגיל, פתאום יש כזה מזג האוויר כזה, ומחר יהיה נוח. מה, מבול? אבל הייתי בגן החיות התנ"כי בין הזמנים. די. כן. אז מה זה גן חיות תנ"כי? רק חיות שכתובות בתנ"ך? לא יודע, כל החיות, האמת, אבל מה תנ"כי בזה? נכנסתי, ראיתי קוף אוכל לא מברך, הוא תנ"כי. לא, אבל אפרופו, כשניבאתי להיכנס, אז חבר שלי אומר לי, הוא הזכיר לי, אומר לי, תשמע אחי, אל תשכח, דברך משנה הבריאות על קופים. אמרתי, וואלה, נכון, יש ברכה כזאת וזה. גם על הפיל, אני חושב. כן, גם על פיל, נכון. עוד כל מיני, לא משנה. בקיצור, מה שרציתי להגיד זה שאחרי זה כאילו עשינו סיבוב כאילו בכל הגן חיות, וראינו מלא סוגי של קופים, סוג של שימפנזה, זה כל מיני. בסוף באנו לצאת, אני אומר לו, רגע אחי, אין ברכה אחרונה? ראינו כזית קופים. חזק. ראיתי שם גם פינגווין עם מגבעת. תשמע, ראיתי שם שלט גדול באחד הכלובים, עוף ששללו לו את הראשון מלטוס. עוף דורס. לא, באמת, ראיתי השבוע שרשרת מזון בשידור חי. נו. לפני שבוע היה לנו עכבר שם בישיבה, שמנו שם את הדבק הזה שתופס עכברים, המלכודת. שמנו, באמת נתפס העכבר. עכשיו לא התייחסנו לזה, אחרי יומיים חזרנו, ראינו חתול אכל את העכבר ונתפס בדבר הזה. עבר יומיים, בא כלב תפס את זה, נתפס בזה גם. עבר יומיים, בא תאילנדי, נתפס בזה גם. בקיצור, חד גדיה, באת לשון רע ובאת... זה חזק, תשמור את זה לפסח. את מה? מספר טלפון של יעקב חמו, עולה שרוצים להזמין אותו לשבתות חתן, לשבע ברכות, לאירועים, לשמחה. יש לו מופע גדול מאוד של שעה, ששם הוא עושה הרבה שמח, מלובב בדברי תורה. יעקב חמו, מספר טלפון. 058-321-1509. אני אחזור על זה. תחזור בלב. 058-321-1509. בכלל כפיים ליעקב חמו! אתה גדול. ושיהיה לנו בעזרת השם תחילת זמן חורף פורה, בעזרת השם שנזכה, בעזרת השם נביא את הגאולה אותו. אמן. ושנלמד בכל הרצונות והחשק, ושכל התלמידי ישיבה בעזרת השם, שיהיה בהצלחה ותביאו את הגאולה בעזרת השם. אמן. יאללה, בשורות טובות. מיד חוזרים.